ההנחה שיש להם רגשות. טכנולוגיה חדשה מאפשרת ניתוח קול בזמן אמת. הנה הדוקטור יורם לבנון, הוא מדען, מנכ"ל חברת אקסודיוס, והוא ממפתחי העניין הזה. שלום עליך. שלום וברכה. מה זה עושה? המערכת מבוססת על תגלית, איך המוח עובד. מסתבר שהמרכזים הרגשיים שלנו מכוונים בסופו של דבר את שרירי תיבת הקול, והם עובדים בתדרים מסוימים. כאשר אתה מדבר, אותו מרכז רגשי שמפעיל את שרירי תיבת הקול פועל בתדר מסוים. המערכת מזהה את התדרים האלה ומוצאת כתוצאה שמע. אני בעבר כבר עשיתי ניסיונות אפילו טלוויזיונים עם מערכות שידעו להגיד אמת או שקר או לתת כל מיני... לא. והחיוויים שלהם היו על הפנים. כמה מדויקת המערכת הזאת באמת? המערכת הזאת מדויקת, לא משנה השפה, היא נמצאת בין 75 ל-83% דיוק, סביב 80%, כאשר זה נמדד בלמעלה מ-50,000 איש בעולם, סינית, טורקית, ספרדית, ערבית, אנגלית, צרפתית. כן, זה לא מותאם, נגיד, לאטונציה גם בכל שפה, ברור, או אנשים, הרי יש אנשים מנטרל... שמדברים בטבעיות שלהם הרבה יותר בשקט, יש אנשים שמדברים הרבה יותר זה בקורם. מנטרל את הדברים האלה, אם כי יש פה ושם דברים שצריך לחייל כשאתה עובר שפה, אבל בסך הכל זה זהה כמעט בכל השפות. אין לנו הרבה זמן, ביקשנו ממך לבחון באמצעות המערכת שלך כמה קולות מן השבועות האחרונים, מהימים האחרונים. הראשון, דני איילון, בבקשה. את רוצה לקח שלי מהשבוע? נו. לעולם לא לדבר בפני מצלמות, אלא אם יש מראיין מאחוריהם. זה הלקח שלי. עוד פעם, התקלה, אני רוצה להסביר, חבר'ה, תשימו דברים בפרופורציה, תבחינו בין עיקר לטפל. ברור. הבעיה היא בעיה... מעניין אם זה מתייחס גם לתוכן. המערכת לא מבינה את התוכן, אבל מה היא אומרת? התרגשות וחיוניות, תחושת אימפולסיביות וחוסר שביעות רצון, רגשות עמוקים. שהם מחזקים קשר מעשי, הוא מחפש איזה דרך ליצור קשר עם המראיינת, אבל הוא די אימפולסיבי ודי חסר שביעות רצון מהסיטואציה. בוא ננסה עוד דוגמה, פעם לחייני, בבקשה. לא, זה לא לחייני. גם שמן עם זקן, אבל זה לא לחייני. אתם שגאים בי היום, תהיו גאים בי מחר. יכול להיות שהמחר הזה ייקח עוד יום, יכול להיות שהמחר הזה ייקח עוד חודש, אבל אתם תהיו גאים בי מחר. היה קצר מדי, תכף נראה, אבל המערכת תיתן תשובה. רוצה שוב? רק רגע, תכף אנחנו נראה את המצב. בבקשה, גישה פרקטית, תחושת מיקוד בהישרדות, תחושת מאבק בין רצונות לנורמות, מאבק זה נושא תחושות של אשמה וחרטה. אשמה וחרטה? די קולע, בגדול. לא יודע. לא, המיקוד בהישרדות. זה לא אומר שהוא אשם, זה אומר שהוא מרגיש שהוא עשה משהו, זה לא הופך אותו לאשם. זה אומר שהוא מרגיש שהוא עשה משהו בעבר, שהוא עכשיו משלם בשבילו, ויש לו איזה דברים בין... היישומים של המערכת הזאת הם בין נהדרים למפלצתיים. שאלה איך אתה מכוון אותם. המערכת הזו אמורה לתת למשל שיפור שירות בכל סנטר, בכזה שירות. היא מאפשרת להעלות את רמת השירות. האדם שנותן שירות והמערכת נותנת לו פידבק, אתה לא נותן שירות כהלכה ומספרת לו איך. או אדם שהמערכת אומרת לך, הלקוח שלך עומד להתפרץ, be careful, תיזהר כשאתה מדבר איתו ותדבר איתו בצורה נכונה. אני לא הייתי רוצה זה במובן חדירה לפרטיות. כן. זה לא חדירה לפרטיות. זה מערכת שמשפרת, בואו נבין טוב, המערכת לא מספרת איזה טיפוס אתה, מה אתה בצורה מפורטת, היא נזהרת מהדברים האלה, לפחות אני נזהר. למשל, ניטרלתי ידע שלי שלא נמצא פה ונמצא רק במערכות אחרות בתחומי בריאות או פסיכולוגיה. כן. הוא לא נמצא פה. בואו נראה את הדוגמה האחרונה. ליברמן, בבקשה. מה שקשור לאופן התגובה, צורת התגובה, זאת הייתה טעות. אתה יודע, לא הורגים את השליח, ומי שרגיש לכבוד העצמי וכבוד הלאומי שלו חייב להיות רגיש. אוקיי, כמה שניות, לוקח לה בכל זאת לאבד? כן. בואו נראה מה כותבת המערכת. מאבק הישרדותי ופרקטי לקראת איזה הישגים שהוא רוצה להגשים, אבל הוא מצליח להגביל את הרגשות שלו, רגשות מוגבלים ונשלטים. רגשות מוגבלים ונשלטים זה הדבר הכי מדויק שאפשר להגיד על ליברמן, נדמה לי. זה מה שאתה אמר. אוקיי. וואו.
נשמע תודה קצת רבה, מלחיץ. תודה רבה. בבקשה. אם היה לנו עוד זמן היינו בודקים את עצמנו, אבל לשמחתנו אין לנו זמן. אוקיי. יש דברים שאולי כדאי שיישארו. בחדר. בדיוק. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, אחר כך נחזור לדברי סיום חגיגים, נגיד